אנחנו ממשיכים לעסוק בסוגיית ייאוש עם התמקדות בסוגיית ייאוש שלא מדעת. לצורך העניין, חזרה קצרה מאוד על מה שנאמר בשבוע שעבר וזיקוק הגדרות ביחס למה שנאמר בשבוע שעבר. פתחתי בניתוח פרשיות התורה שבתורה ישנה רק מצוות השבה, אין הכרזה, וההגדרה היא אבדה. ממש מוקד בצורה מאוד ברורה. בלשון אחרת, תפיסת העולם כפי שהצגתי אותה בצורה רדיקלית, כל דבר שהאדם איבד צריך להחזיר. כל דבר שאדם איבד צריך להחזיר. צריך להשיב. איך תדע? האדם יחפש. אדם שמאבד דבר יחפש. אבל ההגדרה היא אבדה, ולכאורה אין לנו כלל ועיקר דבר שאיננו מוגדר בתור אבדה. אני הוספתי על זה, ואני באמת חושב שזו תפיסה מאוד עקרונית, כאשר הנביא אומר, ובאו העובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים, אז התפיסה המפותחת של דיני ייאוש באה ואומרת, אנחנו נחזיר את אותם עובדים שיש להם עוד תקווה, בלשון של החזון איש. אבל עובדים שחסרי תקווה, שירקבו בגולה. זה לא פשט דברי הנביא. ותפיסת התורה הבסיסית היא באה ואומרת, צריך להשיב כל אבדה. בניגוד לזה, המונח במשנה התחלף למציאה, ופתיחת הפרק, אלו מציאות שלו. מציאה זה דבר שאני מוצא לעצמי, ממש נקודה הפוכה. עומק המתח בין המשנה לבין התורה הוא עמוק מאוד בשאלת יחס בין אדם לבין חפציו. תפיסת התורה רואה את היחס בין האדם לבין חפציו כדבר מוחלט, שאפילו במידה מסוימת, תכף נמתק את זה, במידה מסוימת לא מתערער. אין ייאוש בעולם כלל במשמעות לא של הגברה, אלא אם דבר הוא שלך, גם אם התייאשת, זה לא רלוונטי. דרך אגב, המילה אין ייאוש זה דבר מצחיק. אמרתי, מי שאומר אין ייאוש, סימן שיש ייאוש. השאלה אם ייאוש רלוונטי, זאת השאלה. השאלה אם ייאוש זה רלוונטי, זאת השאלה שעומדת בפנינו. בתפיסת המשנה יש לנו ייאוש. אז יש פה שאלה של הגדרת היחס בין האדם לבין חפציו. תפיסת המשנה היא באה ואמרה, אדם שהתייאש, במשנה אין את המונח ייאוש, דייקנו את זה. אבל אם ניקח את זה אחרי זה. אדם שהתייאש, במצב שבן אדם מתייאש, הוא איבד את הזיקה לאותו ממון, ומכיוון שהוא איבד את הזיקה לאותו ממון, מותר לאדם אחר לקחת את אותו ממון. פעם קודמת, אני חושב שעשינו מלאכה מאוד מדויקת. אמרנו, בואו נדון, סליחה, עוד דבר אחד, רציתי לומר, שבמשנה אין את המונח ייאוש, לא מופיע מונח ייאוש. עכשיו הבאנו שאלה, מה מקור הדין? במידה מסוימת, כאשר דנו ממקור הדין, היינו חייבים לעסוק בסוגיית ייאוש שלא מדעת, ועסקנו בזה קצת כלאחר יד, בצדק, כי זה לא היה המרכז בשבוע שעבר, והבאנו שני מקורות. אני בדאמת, מקור אחד הוא אומר אני מקור. המקור השני הוא לא אומר אני מקור, אלא תוספות אומרים שהוא מקור. המקור האחד זה רבי יוחנן בירושלמי, שרבי יוחנן בירושלמי שואל, מניין לייאוש בעלין מן התורה? והוא מביא את רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יהוצדק, וכן תעשה לך מרו, והוא מחלק לשלוש. אבוד לו ומצוי לך אתה חייב להכריז, אינו אבוד לו ומצוי לך אין את חייב להכריז, כי הוא יחזור לקחת את זה, כי זה לא אבוד לו, זה לא רלוונטי.
יצא ייאוש בעלים שעבוד ממנו ומכל אדם. המונח שעליו מדברים פה זה אותו דבר שנקרא אבדה ממנו ומכל אדם, בלשון אחרת, שתכף נראה אם היא מדויקת או לא, זוטו של ים. אני בכוונה קופץ עד הסוף. זה מהווה את המקור. הבנו שרש"י אימץ את מקור הירושלמי בסוגיה בבבא קמא סמ"ו כמקור הדין לייאוש. ואילו תוספות הבנו שלמד את זה ממה סמלה מיוחדת שיש בסימן, ואין הבעלים מתייאשים אלא תובעין שיחזרו עליהם בסימנים. ותוספות עצמו יודע שיש ירושלמי ואומר מי הוא בירושלמי. הבנו את הרמב"ן שהוא מאוד חשוב, שהוא לא רק הביא שתי דעות, אלא על דברי רש"י הוא כתב זה אינו נכון. אני רוצה להעיר משהו על הרמב"ן. הרמב"ן זה אחד מהראשונים בעלי יחס של כבוד לגדולי קודמיו בצורה שאין שני לו, ודיברתי על זה בשורש בתחילת השנה. יש לו ביטוי שאם תבדקו היום קל לבדוק את זה, תבדקו בכתביו בפירושו לתורה, בעוד מקומות, כמה פעמים הוא כותב את זה, אינו נכון. זה ביטוי לא כל כך מכיל עם כל הזה, והוא לא, זה שיש לו רצון לכבד, זה לא פגע ביושרתו, וישרותו היא לאין ארוך, והוא בניגוד לתוספות שנותן לגיטימציה לשתי הדעות, הרמב"ן כתוב אינו נכון, דהייאוש שלו מדעתו ולא הווה ייאוש, אלא דהתם רחמן ישר יהיה והווה יפקר. אומר המקור של הירושלמי איננו מסתדר כלל ועיקר עם הבבלי. הוא לא מסתדר, כי פה יש רחמן ישר יהיה. הרמב"ן לא אומר את הדבר במפורש, אבל אנחנו רואים שמשהו מביא את פירוש רש"י, הוא חולק עליו ביחס לבבלי. אני חושב שהרמב"ן יאמר שזאת מחלוקת בבלי וירושלמי. כך הרמב"ן יאמר, אינני יודע. אז עד כאן אמרנו שני מקורות לדין. אבל אנחנו ניסינו, והבאנו גם את השיטה המקובצת בגיליון, שהוא מביא את הירושלמי, שהוא אומר במפורש, בירושלמי תלמוד עידן לא באי למלף מיני משום דה וכו'. כלומר, במפורש, בשיטה המקובצת, אם ברמב"ן זאת הערכה שלי, בשיטה המקובצת מפורש שזאת מחלוקת בבלי וירושלמי. עכשיו, רש"י בוודאי לא סובר את זה, ורש"י סובר שהוא אימץ בצורה מאוד ברורה את דעת הירושלמי. הרש"י בבבא קמא בדף ס"ו אומר את הדברים באמת בצורה הברורה, הברורה ביותר. עכשיו, אנחנו ניסינו לשאול האם זה רק הבדל, זה לומד מפה וזה לומד משם, או שזה הבדל מהותי יותר. אז קודם כל, זה חייב להיות הבדל מהותי, כי לדעת הרמב"ן, לדעת השיטה המקובצת, לדעת תוספות, פשט הגמרא בייאוש שלא מדעת, שמיד נתעסק בזה ביתר רצינות, זה שבזוטו של ים זה לא מדין ייאוש, זה מדין רחמן השריה. ואילו לפי הירושלמי זה מדין ייאוש, אז זוהי מחלוקת. ישנה השאלה מה רש"י יעשה עם זה, כי רש"י אומר את הדברים בבבלי, אומר את הדברים בבבא קמא. למען הדיוק, רש"י אומר את הדברים במסכת בבא קמא, השאלה מה הוא יאמר על הסוגיה בבאה מציעא, שהיא באמת שאלה מאוד מעניינת, מה הוא יאמר על הדבר הזה, אני לא יודע בוודאות את הדבר. אבל אנחנו הלכנו עוד שלב. ומה עוד שלב שאנחנו הלכנו? הראינו מחלוקת שקיימת בין רש"י לבין תוספות, בגדר ייאוש. ברש"י הדברים זועקים שמדובר פה בשיטה רחבה ועמוקה, כי רש"י בבא מציעא, אני לא קורא עכשיו, אני רק חוזר. רש"י בבא מציעא בכ"א עמוד א' אמר במפורש והפקרן, רש"י אותו דבר שם כתב והוו לה הוא הפקר, רש"י בכף זין אמר ולא בא מן ההפקר דיאדינן בדמי האש, רש"י בגיטין כתב ייאוש הווה יפקר, רש"י בגיטין בלמתת כתב נתייאשתי לשון הפקר הוא. כלומר ברש"י אני חושב שהדברים ברורים בעליל, שהוא זיהה את מונח הייאוש למונח ההפקר. אמנם אנחנו דייקנו דיוק עמוק מאוד,
שיש שני סוגי הפקר. יש הפקר שאדם בא ואומר, אני כרגע מפקיר את החפץ שלי. היום אדם שם בוואטסאפ ואומר, מי שרוצה שיקח את השולחן שאני שם ברחוב. שמתי ברחוב שולחן. ברור שזאת פעולת הפקר. מפעולת הפקר כזאת אין שום הווה מינה שיש חובת השבת אבדה. אבל יש לא פעולת הפקר, אלא תוצאת הפקר. וזה המציאות של ייאוש. במציאות של ייאוש זה לא פעולה שהוא מפקיר. הוא איננו רוצה, יש פה פער בין הרצון החלומי שלו, שהוא היה רוצה שזה יהיה אצלו, רק הוא יודע, הוא ריאלי. אז הוא אומר, אני כבר מתייאש מזה. אבל בוודאי שאין פה פעולה אקטיבית של הפקר. הוא אומר, ראה שזה תוצאת הפקר. למה היא נפקמינה? נפקמינה מאוד פשוטה. בתוצאת הפקר, אם אני אקח את תפיסת תורתנו הקדושה, חייבים להחזיר, יש השב תשיבם. בפעולת הפקר אין. אם אקח את התוספות שהבאנו שבוע שבר, שתוספות שאל על רש"י, איך אתה סובר ששווה מינה של השווה בהפקר, זו שאלה שלא מתחילה בכלל. אין פה פעולת הפקר, אלא תוצאת הפקר. זה מה שאמרנו שבוע שבר. תוספות, בניגוד לזה, לא סבר כך. והוא סובר שקיים הבדל בין ייאוש לבין הפקר. והאמת שהאחרונים התלהבו מאוד מתוספות, וזה הנתיבות בראש, שהוא באמת מאוד ממוקד, ואחרים, כל אחד בסגנונו, ובערו את ההבדל בין ייאוש להפקר. במידה מסוימת אני מרגיש שמו קצת את רש"י במיצר, ולא הסבירו את רש"י, שרואים שלרש"י הייתה שיטה שיטתית, זה לא איזה מקור אחד. לא הסבירו את רש"י, הסבירו יותר את בעלי התוספות. מה בעלי התוספות טוענים? יש הבדל בין ייאוש לבין הפקר. מה ההבדל בין ייאוש לבין הפקר? הנתיבות הסביר את הדבר בצורה מאוד מאוד יפה. בואו נעבור לנתיבות. דבר שנתייאשו הבעלים. והנה הדי ייאוש קונה, נראה דלא יצא על ידי ייאוש מרשות בעלים עד דעתי ליד זוכה. והוא מביא לזה ראיות וכמה דברים, אני חושב, מאוד מאוד יפים בעניין הזה. אבל בואו רגע נעסוק בעצם ההגדרה, ואם אין לנו זמן, בסוף השיעור נעבור על הפרטים שלו. מה יוצא לנו מההגדרה הזאת שיש הבדל בין ייאוש להפקר? יוצא לנו מפה יסוד מאוד גדול, שקיימות שתי שאלות שונות. שאלה אחת, האם חלה מצוות השבה? זאת שאלה אחת. שאלה שנייה, האם מותר לי לקחת את החפץ? שאלה שלישית, האם פקעה הבעלות של הבעלים? אלה שלוש שאלות שאי אפשר לערבב אותן. אומר הנתיבות, כאשר אדם מתייאש לא פקעה הבעלות, אבל לא קיימת מצוות השבה, אני אומר את זה בלשון שלי יותר מפותחת, אבל אני חושב שהוא מסכים לכל מה שאני אומר, לא קיימת מצוות השבה, אבל במציאות כזאת מותר לאדם המוצא לקנות את זה. עכשיו, תיאורטית, יכול להיות מצב שלא קיימת מצוות השבה ואסור לקנות. איפה מצינו דבר כזה? זה מצוי הן בחוקים הקדמונים, ששם אין מצוות השבת אבדה אבל אסור לקחת, אבל גם אצלנו, ביחס לאבדת גוי, יש שיטה של הבח ועוד הרבה, שאומרים משהו מאוד מעניין. אין שום היתר לאבדה שיש בה סימן של גוי, אסור לך לקחת, אלא לא חלה לך מצוות השבה. וזה בדיוק היסוד של מה שהנתיבות אומר, יש לי כמה מרכיבים פה. יש מצוות השבה, ואני חושב שזה מראה את תפיסת התורה של מצוות ההשבה, שהיסוד בנוי על מצוות ההשבה. אז הנתיבות בא ואומר שיש לחלק. עכשיו בואו ננסה לעשות את המראה של זה, וזאת נקודה מאוד חשובה. מהי הגדרת בעלות לפי שיטת תוספות על פי ההגדרה הזאת, ומהי הגדרת בעלות לפי שיטת רש"י? רבי יעקב, אם אתם זוכרים, הביא את החזון איש. אתה רוצה עוד פעם להגיד את החזון איש? כי הוא מאוד חשוב החזון איש הזה. הרגשתי מאוד שהחזון איש טוען
איך מגדין בעלות על חפץ? מה פתאום שיש לאבד בעלות על חפץ? כשחפץ הלך לאיבוד, הוא לא מתחת לשליטה שלך. מבחינת כלפי אמת, מבחינת המציאות, העובדה הזו, זה מה שמפקיע את הבעלות. אלא יש חידוש, שאם יש לך תקווה, תקווה שהחפץ יחזור אליך, התקווה שומרת על הקשר. כלי, זה לא הייאוש מנתק את הקשר, המציאות מנתקת את הקשר. התקווה שומרת על הקשר. עכשיו, אם נקבל את ההגדרה הזאת, שבאמת היסוד הוא שהתקווה שומרת על הקשר, אז אם אין תקווה, הוא כלל אינו בעלים. את מי זה מסביר טוב יותר? את רש"י או את תוספות החזון איש? את רש"י. ההגדרה של החזון איש, ולכן חשוב לי החזון איש הזה מאוד. חזון איש אומר, דבר שאני לא שולט בו, אינני בעלים, אלא אם כן יש לי תקווה. אם אני שולל את הבעלים, זה מציאות אקוויוולנטית להפקר. לפי תוספות, לפחות לפי הבנת הנתיבות, זה מחלוקת גדולה, מחלוקת בין החזון איש לבין הנתיבות, לעניות דעתי בשורשה היא מחלוקת רש"י ותוספות. הם לא עסקו בהגדרות שאני עוסק בהן. אני רוצה לעסוק בשאלה, מהי הגדרת בעלות לאור זה? עכשיו אנחנו צריכים להבין, שאלת הגדרת הבעלות היא שאלה עמוקה, היא שאלה פילוסופית. פילוסופית מאוד עמוקה, מה הגדרת בעלות? חזון איש אומר, דבר שאינני שולט, אינני בעלים, אלא אם כן יש לי תקווה. ממילא, אם אין סימן, אין לי תקווה. אין לי תקווה, אינני בעלים. אינני בעלים, ממילא זה תוצאה של הפקר. זה מתאים מאוד לשיטת רש"י. אבל אפשר לבוא ולומר, דבר שאינני שולט, אני עדיין בעלים. גם אם אינני שולט, אני עדיין בעלים, ואני אפילו הוכיח את זה. והדבר הזה הוא נעוץ במחלוקת בעל המאור ומלחמות השם. במה זה נעוץ? ישנו דין, אמר רבי יוחנן, גזל ולא נתיישו הבעלים. שניהם אינם יכולים להקדיש. זה לפי שאינה שלו, הגנב זה לא שלו, כי יש דין באיסור עתה לידי והוא צריך להחזיר. וזה לפי שאינה ברשותו. עכשיו השאלה, מה נקרא אינה ברשותו? הרי לכאורה זה שלו, אז למה שהוא לא יוכל להקדיש? אומר בעל המאור, כי לגזלן יש קנייני גזלה, ובמידה מסוימת יש לי פגם בבעלות שלי. אבל אפשר להבין אחרת, לא בגלל שאני אינני בעלים. אני בעלים. דבר שהוא שלי, אני בעלים. אני לא שולט עליו, זה אומר שזה לא שלי? אם מישהו חטף ממני משהו שקניתי בהרבה כסף, אז זה לא שלי? מישהו חטף לי את כתב היד שלי על חידושים על בבא מציעא. ואני לא יכול לקחת ממנו, אז מה, זה לא שלי? זה ממשיך להיות שלי. לקחתי דוגמה בכוונה שיש בה קשר פנימי. ברור שזה ממשיך להיות שלי. אלא מה? אני לא יכול להקדיש כי אני לא שולט על זה. וזאת שאלה, האם יש מונח של בעלות גם בלי שליטה? חזון איש אומר, בעלות בלי שליטה לא קיימת אלא אם כן יש תקווה. בפשט התורה, בעלות זה דבר שקיים. פיתחנו את התורה למשנה, דברי החזון איש יכולים להיות במשנה. יוצא שישנה מחלוקת עמוקה מאוד בין רש"י לבין תוספות. רש"י יגדיר את ההגדרה בדיוק על פי הגדרת החזון איש, וזה מה שאמרתי שאני מרגיש באחרונים קצת חיסרון. הם מתווכחים ביניהם ולא מתייחסים למחלוקת רש"י ותוספות. הם מביאים את מחלוקת רש"י ותוספות, קופסים לתוספות ומסבירים רק את תוספות. אבל למעשה מחלוקת רש"י ותוספות, לעניות דעתי, היא מחלוקת מהותית במה המושג של בעלות. האם דבר שאינני שולט עליו, אינני בעלים עליו, זוהי שיטת רש"י. תוספות אומר, גם דבר שאינני שולט, אני בעלים. אבל זה לא אומר שכל דבר שאני בעלים, אי אפשר לקחת. מכיוון שאני יודע שאינני שולט, ממילא השני יכול לקחת את הדבר הזה. זה מה שעומד מאחורי הגדרת הנתיבות. ואז טענתי עוד טענה, והיא פתיחה לשיעור היום יותר, שמחלוקת רש"י ותוספות נגזרת מהמחלוקת בין הירושלמי לבין הבבלי בשאלת מקור הדין. אני לא חייב שחייבים להגיד בבלי וירושלמי, רק נוח לי כרגע להגדיר. או בין תוספות לבין הירושלמי, או בין תוספות לבין רש"י, ביחס למקור הדין. ואסביר את דבריי.
אם מקור הדין הוא מזוטו של ים, מדבר שעבוד ממנו מכל אדם, יאוש הוא בחפץ, כי אובייקטיבית הדבר הזה מופקע מהעולם, זה. אבל דבר אחר, בו לכאורה אין יאוש. יאוש ביסודו הוא דין בחפץ. מכיוון שיאוש ביסודו הוא דין בחפץ, אז ממילא זה הפקר. וסביר להניח שזוטו של ים זה הפקר, קשה מאוד להגיד שבזוטו של ים רק מותר. מאידך, לפי התפיסה השנייה, טענתי שיאוש זה דין בגברה, ומכיוון שיאוש זה דין בגברה, פירושו של דבר שהוא אכן התייאש, אבל החפץ לא כל כך מהר מתייאש ממך, כמו המודעות המצחיקות על רכב שמוכרים אותו, והוא בא בתלונות, מוכרים אותי, אתם מכירים את כל המודעות החדשות, שהן באות לתת לחפץ משמעות, כפי התפיסה העמוקה של מי השילוח, והעולם מתפתח להבנת החיות שיש בדוימים. בסדר? עכשיו בואו ניגש לסוגיה שלנו. כפי שאמרתי, יש לנו בתחילת הסוגיה שלנו מחלוקת אביי ורבא. וישנן שלוש קטגוריות. קטגוריה ראשונה, דבר שיש בו סימן. שבדבר הזה ברור, כולם לא פליגת דלא אביוש. אף על גב דשמעינה דמייאש לסוף, לא אביוש. למה? כי את לידי באיסורה ודעת לידי. מצוות השב תשיבם מפקיעה את הייאוש ויש מקום לדון בזה. בזוטו של ים ושלולתו של נער, אף אגב דעית בי סימן, ואם יש בו סימן אז אדם לא מתייאש. רחמן ישרי כדי באינן למימר לקמן. פשט הדברים התורה התירה, כי פליגי בדבר שאין בו סימן. אביי אמר לא אביוש, דה לא ידד נפל מיני. רב אמר אביוש, דה לכי ידד נפל מיני, מייאש, מימר אמר, סימנה לית לי בגבה מאש תאודה מייאש. מה הנושאים שאנחנו צריכים לברר? לעניות דעתי בגדול הם שניים. הנושא הראשון, להבין מהי מחלוקת אביי ורבא. ממה נובעת מחלוקת אביי ורבא? מה השורש המחלוקת שלהם ומה המשמעות של המחלוקת? נושא השני, זה דין הביניים, הזוטו של ים הזה, שהוא חורג מן הכללים. על פי מה הוא חורג מן הכללים? אם אני אקח את הספרות שנכתבה על סוגיית יהוש שלא מדעת, נשתבו הכי הרבה קולמוסים, על זוטו של ים. אבל בשביל לבאר את המחלוקת, אני רוצה לפני זה לבאר מה התחומים שבהר נאמר מחלוקת אביי ורבא. אם אני, היה לי רק את תחילת הסוגיה, והייתי יודע שיאוש שלא מדעת, הווי יאוש או לא הווי יאוש, נחלקו אביי ורבא, אז אני יודע שאני נמצא בתחום העבדה, אני יודע שאני נמצא בשאלת מה יאוש עושה לעבדה, ואני צריך לברר מהי מחלוקת אביי ורבא. אבל אם יש לי תחומים נוספים שאנחנו רואים השלכות למחלוקת אביי ורבא, סימן שיסוד מחלוקת אביי ורבא איננה הלכות אבדה, אלא כנראה יש פה מחלוקת אחרת כללית להרבה תחומים. אני חושב שנקודת המוצא הזאת היא נקודה מאוד חשובה בלימוד הסוגיה עוד לפני שנכנסים לפרטים. האם סוגיית יהוש שלא מדעת זה סוגיה בהלכות אבדה, או מחלוקת אביי ורבא בייאוש שלא מדעת היא מחלוקת עקרונית שיש לה השלכות על עולם האבדה. מובן? ואת זה אפשר להבין, וזה מה שביקשתי גם הבוקר. כן, רבי יעקב. ואני כאילו מוסיף, הרחבות, לא רק זה לא דין בבידה, אלא גם לא דין בבעלות. בעלות זה מגל הרבה... אני חושב שרבי יעקב צודק, ברבון מוגבל, אנחנו תכף נעבור דבר דבר. אם אתה, הוא אומר לי, מסביר שהסוגיה הזאת יש לה מראה כל הזמן, ואם אני עוסק בשאלת יאוש, יש שאלה מה הגדרת בעלות, אז אומר, אם אני מסביר שהמחלוקת הזאת היא מחלוקת בתחומים רחבים, זה אומר שזה לא מחלוקת רק על בעלות, אני מיד אראה שזה לא פשוט בכלל. עקרונית אני מסכים לכאורה, ואני אסביר למה. כל דבר קשור בפועל ובנפעל, במעציל ובנאצל. אם אני עכשיו נותן מכה, אני לא אשבור את הגמרא. אם אני אתן מכה לזכוכית, זה סיכוי שאני אשבור אותה. האם זה הבדל בפעולה? לא, זה הבדל במקבל הפעולה. ולכן כאשר יש עיקרון שהוא נכון על הרבה תחומים,
אבל השאלה היכן הוא רלוונטי, זה נגזר גם מהמקבל. ולכן אני לא מקבל את מה שאתה אומר כדבר מוחלט. כי יכול להיות שהשאלה בין אביי ורבא היא האם להשתמש בכלל של רבא או בכלל של אביי בסוגיית אבדה, נובע מתפיסה מסוימת ביחס לאבדה, תפיסה מסוימת ביחס לתרומה, תפיסה מסוימת ביחס לקניינים, תפיסה מסוימת ביחס להודה ועטל. אתה מבין מה אני אומר? אבל אני מסכים שצריך להעלות שאלה, אם אני יכול להסיק מפה מסקנות לגבי זה. אז הדבר הראשון שעשיתי, זה לבדוק מה התחומים. אז יש לנו, אני כרגע עובר בגדול, יש תרומה, יש אכילת אורח שזה גזל, ויש הכשרה לקבלת טומאה. עכשיו, כשאני לוקח את התחומים האלה, אם הסוגיה עשתה את הדבר הזה כדבר כללי, אני מבין שכל נושא לא קשור רק לאבדה. בואו נעבור עכשיו דבר דבר מה הם התחומים הנוספים לפני עולם הראיות והבנת אביי ורבא. אני בכוונה לוקח. עכשיו אני רוצה להקדים הקדמה. תרומה זה דוגמה מצוימת בעלת חשיבות גדולה מאוד. ואני אסביר מדוע. תרומה צריך מהטבל ששייך לי. האם עקרונית מישהו אחר יכול לתרום? האם מישהו אחר יכול לתרום? שליח למסקן הסוגיה. מה זה שליח אבל? אתמול שלחתם אותי, בסוף לא נתתי שיעור, אבל מה זה שליח? חוקר רב יוסף אנגל, חקירה ידועה, האם שליח זה כמו המשלח או לא כמו המשלח? בתרומה לא חייבים לומר שהשליח הוא יד של המשלח. יכול להיות שבתרומה מספיק שהוא נותן לך רשות, אבל אם אני אשאל מי תרם, התורם תרם. אתה רק קיבלת רשות. אני אסביר את הדבר הזה, יש גמרא בנדרים. הגמרא אומרת, מחלוקת, האם כהנים שלוחי דרחמנה או שלוחי דידן? שואלת הגמרא, איך אפשר להגיד שלוחי דידן? הרי ישראלי לא יכול לעבוד על המזבח, אז אם אני לא יכול לעשות, איך השליח יכול לעשות? מה התשובה הפשוטה על שאלת הגמרא? יש שני סוגי שליחות. יש שליחות שהשליח פועל מכוח שהוא נהיה במקום המשלח. זה סוג אחד של שליחות. ויש שליחות שהשליח פועל מכוח עצמו, רק אם הוא לא ימונה, יהיה אסור לו. יש הרבה להעריך את היסוד הזה של שליחות, ולכן יכול להיות שיש גם מקורות שונים לדין שליחות. יש שליח הולכה, זה שליח בפעולה, יש שליח קבלה שצריך מקור מיוחד, כי האישה צריכה לקבל, וזה משהו אחר, ויש שליח בתרומה, ויכול להיות שזה בכלל שלושה סוגי שליחויות שונים. אז יש לנו דין בתרומה, התורם שלא מדעת, תשמע, כיצד אמרו התורם שלא מדעת תרומתו תרומה? הרי שירד לתוך שדה חברו וליקט, ותרם שלא ברשות, אם חושש משום גזל, אין תרומתו תרומה, ואם לאו תרומתו תרומה, שואלת הגמרא, מניין הוא יודע אם חושש משום גזל אם לאו? הרי שבא בעל הבית ומצאו, ואמר לו, קלח אצל יפות, אם נמצאו יפות מאין תרומתו תרומה, ואם לאו אין תרומתו תרומה. כי השאלה אם הוא אמר את זה סתם בשביל להקנית אותו, שבאמת הוא רוצה לקחת בעין יפה ביחס לתרומה. לקטוע בעלים והוסיפו להם בין כך ובין כך תרומתו תרומה. שואלת הגמרא, מה זה עוזר לך? אפילו אם נמצאו יפות, הרי בעידנא דתרם, הרי הוא לא ידע. הרי בזמן שהוא תרם הוא לא ידע את הדבר הזה, ואז אם הוא לא ידע, כמו שייאוש שלא מדעת לאביי לא הווה ייאוש, גם פה זה לא הווה ייאוש, פה מתגלה בצורה מאוד יפה, שרבא הוא המסביר את דעת אביי, מדובר דשוויה שליח. ואומר רבא, את זה חייבים לומר. למה? כי בתרומה יש דין מיוחד שצריך שליחות. אני לא רוצה כרגע להאריך, יש סוגיה בנדרים, מה קורה כאשר אני תורם על השדה של רב יעקב מהפירות שלי, לא מהפירות שלך. אין לי בעיה של גזל, שזה שונה. ועל זה יש מקום לדון. אבל אנחנו רואים שבתרומה הדבר הזה קיים, ולמסקנה מדובר במציאות שהוא עשה אותו שליח. זה מקור אחד. מקור שני, הרי שירד לתוך שדה חברו, וליקט ותרם שלא ברשות. אם חושש משום, אין תרומתו תרומה.
הממר ומזרותא ורבשי איקלו לבוסטנה דמרי בריסק. הייתה אריסה תמרה ורימונה ושדה קמיו. האריס בא ונתן להם תמרים, רימונים, והניח לפניהם. הממר ורבשי אחלה מרזותרה לא אכיל. עד האחי עד תמרי בריסק, שהוא הבעלים השכיחינו ואמר לה לאריסה, אמרי לו הייתית לו לרבנן מאנך שפירתה. אמרו לי, הממר ורבשי למרזותרה אשתה, אמרי לו אכיל מר, והתנאים נמצאו יפות מהן תרומתו תרומה. אמר לו אחר מר רבה, לא אמרו כלך אצל יפות אלא לעניין תרומה בלבד משום דמצווהו, וניחה לי, אבל אחר משום כספותהו דאמר אחי. השאלה הזאת היא שאלה הלכתית מעשית לכל בר דעת. אם אני בא ואני יודע שלאליהו יש הרבה במבה, הוא הביא טון במבה, ואני אומר אני יודע שהוא בעל חסד, אני מגיע בשלוש בלילה ואני רוצה לאכול חצי טון, ואני יודע שהוא איש טוב, האם מותר לי לאכול את הבמבה או אסור לי לאכול את הבמבה? האם מותר לי להשתמש בספר שהוא לא הרשה לי, אם נניח שאסור להשתמש בספרים? אני לא נכנס כרגע לשאלה הזאת שנשתברו על הקורסים. אני יודע שאם הוא ידע הוא יסכים, אני יודע שהוא אוהב אותי, אבל הוא לא הרשה לי את זה. השאלה אם אני יכול לבוא ולהיכנס לבית של רבי יעקב, כי אני יודע שהוא אדם טוב מאוד, ולהתחיל לאכול שם, כי אני יודע שהוא ירשה לי, אני ברור לי שהוא יבוא, הוא יגיד איזה יופי, אתם מכירים את רבי יעקב, הוא יגיד לי איזה יופי. השאלה אם מותר לי לעשות את זה או אסור לי לעשות את זה. לכאורה, לפי הגמרא זה מותר, וזאת שאלה גדולה שמיד נתעסק בה. והמקור השלישי, הכשרה לקבלת טומאה. תשמע עודם וטל עליהם, ושמח הרי זה בחיותן. כן. במשפט אחד שתשפים, המקור תרומה וגזלה, דתי זה מפתח לכל משתי סיבות פשוטות. רבה הופיע פעמיים בסוגיה. זאת אומרת, רבה מכיר את זה בראש רבה עצמו. מה רבה חשב? הוא דיבר על תרומה. זה יחיד מ-12 הסלבים שהוא דיבר. שנית, הסוגיה פותחת תרומה שלא מידת, אותו מונח. ולכן מבחינה 12 סלבים בגמרא, אפשר לדון בכולם. אבל המקום של תרומה, מה ש... וזה מראה לנו שאנחנו חייבים להתעסק בזה, אבל תרומה כן, מרי בריסק, כן. חידוש גדול מרי בריסק. את מרי בריסק, אם אני הייתי בין האמוראים שם, הייתי אומר להם, דילט, תמחקו את זה. מה הכנסתם את מרי בריסק? עם כל הסיפורים היפים על לקחת. רבה נמצא שם, דתי זה כן. רבה שאני חלי, זה מפתח לכל הסוגיה, זה לא כן. חדיש ששמנו את זה שם. טוב. הכשרה לקבל תרומה, אנחנו יודעים שצריך שיש אחד משבעת המשקים של יד שחת דם, האם זה זה? ואז הוא אומר לו את מה שהוא אומר. לגבי אכילת אורח, אני רוצה להרחיב לפני שאני אמשיך לדון. השח בחושן משפט אומר משהו מאוד מעניין על העניין הזה. מותר לקח מן האריס. מדברי התוספות, פרק אלו מציאות. סוף עמוד א' והגאות אושרי והגאות מרדכי, ושם מבואר, דאם אדם נותן לאכול לחברו מדבר שאינו שלו, אלא של חברו, אף על פי שיודע שחברו יתרצה, אסור לאוכלו דהלכה כאביי, דייאוש שלא מדעת לא אבי ייאוש. ואף על גב דאשתא ניחא ליה, מעיקר הלא אבי ניחא ליה. משמע שלדעת רבה, מותר? כך משמע. אומר השח, השח פה באומץ רב, אומר אמנם בענווה גדולה, אי לאו דמסטפינה, הייתי אומר שמותר, וייאוש שלא מדעת שאני, כלומר, מה הוא רוצה להגיד? הוא אומר, אם זה היה תלוי בי, הייתי אומר שזה מותר, וייאוש שלא מדעת שונה, שגם אחר כך אינו מתייאש, אלא משום שאינו יודע היכן הוא, ובעל כורחו מתייאש. אם כן, אמרינן, מעיקרא באיסורא אתא לידי, דבמה יקנה, אי בייאוש, האשתא אינו מתייאש, ואילו היה יודע שהוא אצלו לא מתייאש. מה שכן כן אחא, כיוון שידוע שיתרצה, אם כן אשתנה מבית תרעת על ידי דמסתם אינו מקפיד על זה,
אבל גב דבס שעשה מדמה תרומה ותומה לייאוש שלא מדעת, תם אחרינה יקעתם לעניין תרומה ותומה ידיעה ממש בעינן, עיין שם ודוק, ואין בספר אגודת עזוב לא עיינתי, ואין תשובת מערית לא עיינתי, אני מבקש סליחה, לא היה לי זמן. השח הזה קודם כל הוא תמוע, כי אני לא מבין מה רוצה השח מתוספות, מה הוא רוצה מהגאות אושרי, זה פשט גמרא. על מה מדובר? מדובר על פשט גמרא. אני ממש לא מבין בכלל, ממש לא מבין מה הוא רוצה מהם. אבל השח מרחיב לנו את היתר, והוא רוצה לבוא ולומר שהוא מצמצם לנו את הדיון על ייאוש. הוא אומר, הדיון על ייאוש, מה שהבאי אמר ייאוש שלא מדעת לא אבי ייאוש, כי פה אני עוסק באמת בבעלות בפקיעת בעלות נגד רצונו, ואני חייב את רצונו, ומכיוון שאני חייב את רצונו, אם הוא לא קיים אני לא עושה את זה. אבל במצב שהוא רוצה לתת, כי הוא, אני יודע שהוא בעל חסד, ואני יודע שהוא מארח אורחים כל הזמן, ואני יודע שזאת כל מגמתו, אז מה הבעיה? זאת טענת השח. בואו עכשיו ניגש לעצם הסברה. וסליחה, לפני לעצם הסברה, אני רוצה לזכור עוד סוגיות מקבילות שיש, שבפשטות הסוגיה לא יחדה אותן. ישנה סוגיה אחת שאומרת, רבי שמעון, כל הראוי להיזרק כזרוק דמי. זאת שיטת רבי שמעון, שרת... יש לי שאלה, למה מחלוקת אביי ורבא היא לא כמחלוקת התנאים? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אני אכנס לסוגיה אם יהיה לנו זמן מיד. יש דין שהוא זכין. מרם בכמה מקומות, הבאתי את הגמרא בקידוש נדף עם א', מניין שזכין לאדם שלא בפניו, שנאמר ונשיא אחד, נשיא אחד. ואז יש דיון שם על חלוקת הנחלות, אם זה זכות או חובה, זה לא ענייננו כרגע. רואים שבזכות, גם שלא מדעת, אפשר לזכות. ויש לנו קושיה של הרייבד. קיימת בשס בכמה מקומות סוגיה שנקראת סוגיית ברירה. מהי סוגיית ברירה? אני אתן דוגמה אחת. יש שני סוגי ברירה, אני לא נאריך בזה. ישנה משנה במסכת עירובין. מתנה אדם על עירובו ואומר, אם באו נוכרים מן המזרח, עירובין למערב. מן המערב, עירובין למזרח. כלומר, אדם רוצה להניח עירוב תחומין, הוא לא יודע מאיפה... אז הוא מניח במחצבה, מניח עירוב תחומין, ולכיוון בית חגי מניח עירוב תחומין. מתי זה יוחלט בשבת? השאלה אם מתברר למפרע או לא מתברר למפרע. נחלקו רבי מאיר ורבי יהודה. אני מפריש ואני אומר, מה שישאר בתחתית הנוד, הוא יהיה התרומה. אני לא יודע מהו. כשאני גומר את הנוד, נשאר משהו, אותו מה שנשאר הוא תרומה. כרגע אני לא יודע מהו. יש ברירה או אין ברירה? נחלקו התנאים. שואל הרייבד, שאלה מאוד טובה, הח פלוג תדבי ורבה בייאוש שלא מדעת קשי לי, דשייך עלי ברירה, ואין ברירה, ולפלגי באלמה, אלא יש למבין להפליגו מעניין ברירה. זאת אומרת, הרייבד משאיר לנו פרנסה לשיעור, אומר יש למבין להפליגו מעניין ברירה. השאלה מה העניין? מה יוצא לנו עד כאן? קודם כל בסידור, שאני מנסה לנתח מה שורש, מחלוקת אביי ורבא, אז אני מנסה לבדוק מה הם כל התחומים שבהם נחלקו, מה הם התחומים שאינם שייכים למחלוקת, כי לא קשרו את זה. ויש לנו כלל בשס, מחלוקת תנאים, אומרים להם הקטנאי, ואם לא אמרו להם הקטנאי, סימן שזה לא קשור. זה נקודת ההנחה של קושיית הרייבד. בעקבות הרייבד, זאת נקודת ההנחה שלי מסוגיית כל הראוי להיזרק. כן, נקודת ההנחה בזה, זה קושיית רב שמעון שקוף ותלמידיו מסוגיית זכין. למה זה לא שייך לייאוש שלא מדעת? תשימו לב כמה היום בשיעור, הקונסטרוקציה של השיעור זה ממש, ממש דרך מתודה ברורה איך אנחנו מנתחים דברים. זה מתחיל בסוגיה, מתרחב על סוגיות אחרות, ואנחנו עוברים לדברים אחרים. עכשיו תגידו לי מה אתם אומרים, סתם אני אשאל שאלה. כל הראוי להיזרק כזרוק דמי. טוב, כל הראוי להילמד כנלמד דמי, אני קם בבוקר והולך לשחק, כי אני ראוי ללמוד.
כל הראוי לטבול, כי כתבלתי דמי, אז זה טוב שיש מקווה, אז אני ראוי לטבול. אז מספיק שזה ראוי, ואני לא אלך. אני ראוי ללמוד. אני ראוי לעשות חסד. אני, כל הראוי לעשות חסד, כאילו עשה חסד. מה זה הדבר הזה? איזה מין דבר זה שיש כל הראוי? מה זה? זה דבר שהוא... לפני 40 שנה עברתי על זה שיעור. כן. יש פעולה של, אני עושה איזשהו משהו אקטיבי, אני מחבר ביני לבין הלימוד. יש פעולה של משלי זרק, שזה כן פעולה אקטיבית, זה פעולה אקטיבית של ניתוק. ולכן גם כשאני עושה אותה בצורה אקטיבית, אז אני רק מנתק בעצם. זה לא כמו שאני צריך ללמוד, אז אני ממש הולך ולומד. כמו שצריך לזרק, זה רק ניתוק. מה שיצחק אומר, אני חושב שזה יסוד גדול, זה היסוד שהלכו בו רב שמעון שקופ ותלמידיו. הרב גוסמן היה תלמיד שלו, רב שמואל רוזובסקי היה תלמיד שלו, הם פחות או יותר, ומי שרוצה לראות ויש לו קצת חוש, אז הוא רואה שאותם מקורות הם מביאים, הריטווה ופה, פחות או יותר הם משחקים אותו משחק כולם, תוך המשחק עם הבדלים מאוד גדולים ביניהם, אבל הם נמצאים בדרך המלך. עכשיו השאלה היא, מה באמת הפתרון? הפתרון הוא, אני חושב, קודם כל לצמצם את מונח שימוש בייאוש שלא מדעת. לצמצם את מונח כל הראוי להיזרק כזרוק דם. ואפילו לצמצם את סוגיית ברירה. זה לא אומר שהצמצום בכולם יהיה אותו דבר. ברור שדבר שאני צריך לעשות, דבר אקטיבי, אם לא עשיתי אותו, אז גם אם אני ראוי לעשות, אז לא עשיתי. מה זה משנה? אם בשביל שהדבר יהיה מופקר צריך להפקיר, אז אם לא הפקרתי, אז הוא לא מופקר. אי אפשר לבוא ולומר, מכיוון שאני רוצה להפקיר, אז ממילא הפקרתי. לא הפקרתי, לא היה ולא נברא, לא הפקרתי, וזה איננו מופקר. זה ברור שזה איננו מופקר. זה נגד השכל להגיד שמשהו מופקר. עכשיו, בסוגיית ברירה, הביטוי זה איגלי מילטה למפרע. לכאורה, גם אצלנו, יש את הביטוי איגלי מילטה למפרע. איפה מופיע המילוי איגלי מילטה למפרע? בסוגיית בחיותן. תאמי לה משום דלא אמריאן, כיוון דה איגלי מילטה דהשתה ניחה לי, מעיקר הנמי ניחה לי. ואת האמת, שאלת הרייביד היא שאלה מאוד קשה, כי פה מופיע הביטוי איגלי מילטה. וביושר, זה מקשה על הדבר, ואני כרגע מדלג על הקושי הזה. אבל יש פה קושי מאוד גדול. כאן נראה הדבר, כמו שכתבתי פה, שאין הכוונה שזה מין תיאור, זה הלמדנים אוהבים להגיד, אני התייאשתי עכשיו, אבל הייאוש עושה רוורס, הוא עף, הוא מחל פה. זה מאוד יפה לעמוד פה ליד ארון הקודש בהמה, ולתאר איזה תיאור דמיוני, שאני התייאשתי עכשיו, אבל הייאוש עושה... והוא מעל התחלה. זה ברור שזה לא הגיוני. מה הפתרון? העיקרון הוא שייאוש בכוח הוא גם כן ייאוש. אין צורך בייאוש בפועל. העתקתי בסגנון בכמה אחרונים, דברים שצריך את מחשבתו של האדם על, לפעול, על מנת לפעול חלוט בדבר, ברור שלא יועיל, אילו הוא ידע. אני אתן דוגמה. אם אדם לקח חפץ באיסור העתה לידי, והוא חייב להחזיר, אך הייאוש אחר כך הוא פעולה חדשה. מכיוון שהיא פעולה חדשה, פעולה חדשה לא יכולה להיות בדבר שלא מדעת. אין דבר כזה. לא קיים, ואנחנו מדברים רק באיזשהו ייאוש בכוח. אם נקבל את התפיסה הזאת, שאנחנו מדברים רק בייאוש בכוח, אז קודם כל, מה היא מחלוקת אביי ורבא? אביי סובר שייאוש בכוח איננו ייאוש. מה אביי סובר שמה צריך? ייאוש בפועל. מכיוון שהוא צריך ייאוש בפועל, ופה אני אעשה גם רוורס. כל דבר שאני צריך משהו אקטיבי, זה שאילו לסבתא היו גלגלים, לא עוזר לי. זה לא עוזר לי בכלל. כלומר, אביי סובר שצריך ייאוש בפועל. מה רבא יסבור? רבא יסבור שצריך ייאוש בכוח. עכשיו, מה אני אעשה? אם אני עכשיו אשאל מהי מחלוקת אביי ורבא, אני אעשה רוורס, ואת השיעור בשבוע שעבר, אני אציג על מחלוקת אביי ורבא. אם אני חקרתי, האם ייאוש זה כמו הפקר או לא כמו הפקר, לכאורה, אני הייתי אומר, אם היה תלוי בי,
שאביי יסבור כדעת רש"י, והוא יסבור שייאוש צריך משהו אקטיבי, ומכיוון שייאוש צריך משהו אקטיבי, לכן זה לא פועל. ואילו רבה, הוא יסבור את הייאוש על פי תפיסת הנתיבות. ברור שמה שאמרתי יכול להיות נכון, אבל ברור שרוב העולם לא מסכים איתי. למה ברור שרוב העולם לא מסכים איתי? כי אם רש"י אמר את מה שהוא אמר, הוא אמר את זה בין לרבה ובין לאביי. אם תוספות אמר את מה שהוא אמר, הוא אמר את זה בין לאביי, בין לרבה. אבל זה לא שולל ממני. אחרי שאני מנתח את רש"י ותוספות, אחרי שאני מנתח את מחלוקת החזון איש והנתיבות, אני עושה רוורס. ואני אומר, אולי המחלוקת בין אביי ורבה היא באמת מחלוקת מהותית. האם מדובר פה במעשה אקטיבי או לא מעשה אקטיבי? אני חושב שאתה צודק. אני חושב שאתה צודק, ומיד אני אסביר באמת לכל אחד, אבל תודה לי שניתן להסביר את זה. אני אוסיף, ישיב בא אליי והראה לי דבר יפהפה. יש מחלוקת בגמרא בקידושין, איפה ישיב? הוא נמצא? הראה לי משהו באמת יפה, תסתכלו. יש מחלוקת בגמרא בקידושין, תת עמוד ב'. אומרת הגמרא ככה, איתמר, כתבה לשמה ושלא מדעתה. אני רוצה להסביר. יש בגט דין של כתיבת שטר. ויש בקידושין, קידושין בשטר. עכשיו, שאני כותב שטר גט, סליחה, מכיוון שגט אני יכול לכתוב גם בעל כוחה, אין צורך מדעתה. השאלה אם אני יכול לכתוב שטר קידושין, ולא לשאול את האישה, להכין את השטר גם בלי דעתה. אז איתמר כתבה לשמה, כלומר לשם, ושלא מדעתה, רבה ורבינה אמרי מקודשת. רב פאפה ורב שרבי אמרי אינה מקודשת. אומר לנו רב פאפה, אמר רב פאפה, אי מטעם עדידו ואי מטעם עדידי. בואו נסביר את הטעם שלי ונסביר את הטעם שלהם. אי מטעם עדידו, דכתיב ויצאה והייתה, מקיש הוויה ליציאה. מה יציאה לשמה ושלא מדעתה? אף הוויה נמי לשמה ושלא מדעתה. זה טעם של רבה. ואם אתה מדידי, ויצתה והייתה, מקיש הוויה ליציאה. מה היציאה בעינן דעת מקנה, אף הוויה בעינן דעת מקנה. אומרת האמת, אם לא היה את רש"י, אז הייתי דוחה את ישיב. והיית אומר שפה מחלוקת בהלכות שטר קידושין, לומדים מגיטין או לא לומדים מגיטין, זה המחלוקת. אבל רש"י אמר לנו משהו יפהפה. תבינו איך רש"י למד ואת רוחב דעתו של רש"י. שלא מדעתה, קודם הכתיבה לא נמלח בה, ואחר כך הודיעה וקיבלתה, ובגדולה קאי, והוא הדין בקטנה, ונערה לשמה ושלא מדעת אביה. אומר רש"י, בדעת רבה, היא למעשה הסכימה אחר כך. אומר לי ישיב, ונהניתי מאוד, רבה לשיטתו בסוגיית ייאוש, הוא עקבי מאוד. מה הוא סובר? הוא סובר שייאוש שלא מדעת, הווה ייאוש, הוא סובר שכתיבה שלא מדעתה, הווה מדעתה, כי אנחנו יודעים שתהיה דעתה אחר כך. לעניות דעתי, מה שעומד מאחורי הדבר הזה, שרבה מבין שהדעת שלה זה רק התרצות, וזה לא פעולה אקטיבית. רב פאפה בדיוק על הנקודה הזאת חולק. בואו נקרא מה רב פאפה אומר. אם אתה מדידו ואם אתה מדידי, אם אתה מדידו, ממש בעל מידות, קודם הוא מסביר את הטעם שלהם, דכתיב יצא והייתה מקיש הוויה ליציאה, מהיציאה לשמה ושלא מדעתה ויד נמישה שלא מדעתה. אם אתה מדידי ויצתה והייתה מקיש הוויה ליציאה, מהיציאה באינן דעת מקנה, אף הוויה באינן דעת מקנה. מי הוא המקנה? בקידושין האישה. אם האישה היא המקנה, היא הדעת שלה זה לא התרצות. מה דעת המקנה שלה? דעת המקנה שלה זה רצון. אין מונח כזה בעולם הקניינים. בעולם הקניינים לא שייך כלל ועיקר דבר כזה. ולכן זה בנוי על עולם ההתרצות. ואפילו במידה מסוימת, אותה גמרא בקידושין,
ודווקא רב פאפה, או עד אפילו יותר מרבה, מוכיח את הפילוסופיה הלמדנית מבית מדרשו של רב שמעון שקופ, שהוא סובר מתי זה מועיל, לא בדבר אקטיבי, אלא בדבר שצריך רק התרצות. מהי מחלוקת רב פאפה ורבה? האם יש צורך בהתרצות? סליחה, האם דעת מקנה זה דעה אקטיבית, או שדעת מקנה זה לא דעה אקטיבית? הייתי מוסיף יותר, זה לא לעכשיו, יש שאלה כללית בענייני הקידושין. מה השאלה הכללית בענייני הקידושין? שאישה מקנה את עצמה בקידושין. אתם מכירים את הטענות של כל הפמיניסטיות, שהאישה בקידושין היא הציץ. היא לא אומרת כלום, היא לא עושה שום דבר. היא לא עושה שום דבר, ואני כתבתי נגד זה. למה? אני טענתי שכל הקלפים בידי האישה. כי היא המקנה. והשתיקה שלה היא קלפים הרבה יותר מאשר משהו אחר. כן, נכון, אבל בסדר, לא נכנס. אם אתם רוצים אני אספר לכם, השבוע ביום שלישי הייתי באיזה מפגש, שדן על כל מיני שאלות, לא אפרט כרגע, יש פה את הזה, אני לא רוצה לפרט על מה. בקיצור, ובהתחלה כל אחד דיבר. אמרו לי, תדבר, אמרו לעוד איזה גברת, תדברי. אז אמרו, הרב רם תמיד מדבר בסוף. אז אמרתי, אני עבדתי הרבה בשביל לשמוע. ובתוך החלל, מה היה ברור לכולם? שמי ששותק הוא שווה יותר ממי שמדבר. אני חושב, וזה היה אנשים רחוקים מהעולם הדתי, בלשון עדינה. ככל שהעולם הוא פנימי יותר, דווקא השתיקה, המקנה, הרן בנדרים אומר, שאישה צריכה להפקיר את עצמה בשביל שהבעל יקדש אותה. ברור שתפיסת הרן, שלא צריך דעה אקטיבית של מקנה. ברור שתפיסת ראשונים אחרים, כפי שכתבתי בדי ארון השחור, הרשב"א ועוד ראשונים, דעת מקנה זה דבר אקטיבי. ביחס לשטר, דרך אגב, זה לא בהכרח שרבה חולק על היסוד שלי. השאלה האם ביחס לכתיבת השטר זה רק הסכמה. יכול להיות שהוא יודע באמת גם רבה שדעת המקנה זה דעה אקטיבית, אלא ביחס לחפצה של השטר יש צורך רק בהתרצות ולא בצורך בדעה אקטיבית. אבל אני אומר, זה שהאישה שותק נסכים עם השאלה האם אני רואה בשתיקה הזאת הבאה של רצון, או שאני רואה בשתיקה הזאת רק הסכמה לקניין. הרן אומר כמו שאתה אומר, אבל יש ראשונים אחרים שאומרים אחרת, וברור שההסכמה שלה או הנכונות שלה זה משהו אקטיבי. זאת שאלה הוליסטית, איך אתה מתייחס לעולם, האם אתה מתייחס לעולם רק הכל דיבורים, או שיש בעצם העמידה וההסכמה, שאלה עמוקה מאוד. אתם יודעים את דעתי, על אף זה שהאדמור הזקן חושב שלעתיד לבוא יהיה כל חתן וכל כלה, דעתי האישית שדווקא השותק הקלפים בידיו, והתחרות מי ידבר יותר היא רדודה מבחינת המעמד, ולהפך דווקא האדם השלם ו... המאפשר לשני, הקלפים בידיו, וזה בכלל, אני לא חושב שצריך לעשות תחרות, אבל אני חושב שבעומק העניין, זה לא משכנע הרבה אנשים, כי הרבה אנשים רדודים. אבל מי שאדם עמוק, ככל שהעולם אצלי פנימי יותר, אני צריך פחות לדבר. נכון שאני בבעיה, כי אני ראש ישיבה ואני מדבר הרבה. אבל עקרונית אני יכול להגיד לכם, ככל שהעולם אצלי פנימי יותר, אני צריך פחות לדבר. טוב, זה סוד הדממה. אז זה ממש יפה אני חושב, וצריך לדעת שבבחיותן, כדרב פאפה רם הכתיב כי ייתן, קרניין כי יותן, הכיצד, והינן כי יותן, דום ידיך ייתן, מה ייתן לדעת, אף יותן עמי לדעת. כלומר, גם פה אינני בטוח שרב פאפה סובר בייאוש שלו מדעת שונה מרבה. אף על פי שיש רגליים לדבר שהרבה מקומות רב פאפה חולק, זאת אפשרות. אבל גם פה אני מוצא את אותו יסוד, אומר רב פאפה, אני צריך את הדבר הזה כדבר שהוא בדעת, דבר שהוא כמו המקנה שהוא אמר שם. בעניין הזה הוא בוודאי לשיטתו שבדבר מסוים אנחנו צריכים את ההקנאה. יש לנו על היסוד הזה באמת קושייה גדולה. מה הקושייה הגדולה שיש לנו על היסוד הזה? הקושייה הגדולה שיש לנו על היסוד הזה מכל הסיפור של מרי בר עיסק. לכאורה במרי בר עיסק,
ומרי בריסק, על מה אנחנו מדברים? על קניין. לכאורה אנחנו מדברים על דעת מקנה. ואם אנחנו מדברים על דעת מקנה, איך אפשר לעשות את זה? הגדלו יותר מזה, שיש לנו במסרת קידושין סיפור. על האו סרסיה, דקדיש בפרומה דשיחרה. היה סרסור שהוא קידש את אשתו באיזה שעריות שם של השחר או משהו, כלומר הוא לא היה בעל הבית. את אמרי דשיחרה, אשכחי, אמר לה, מה היא לא תיטב, מה היא חריפה? למה לא נתת לה לקדש אותה ומשהו חריף יותר? שאלה אם היא רוצה. אתה לקמי דרבה. אמר, לא אמרו, קלח אצל יפות, אלא לעניין תרומה בלבד. דתניה, כיצד אמרו תורם שלא מדעתו תרומתו תרומה, הרי שערד את דור שדר עבורו וליקד ותרם שלא ברשות, אם חושב משום גזל אין תרומתו תרומה, ואם לאו תרומתו תרומה. מנין היודע אם חושש משום גזל אם לאו, הרי שבא בעל הבית ומצאו, ואמר לו קלח אצל יפות, אם נמצאו יפות מהם תרומתו תרומה, ואם לאו אין תרומתו תרומה. היו הבעלים מלקטין ומוסיפים בין כך ובין כך תרומתו תרומה, אבל הרי משום כיסוף ההוא דעבד, ואינה מקודשת. לכאורה הגמרא הזאת ממש ממש היא שווה אוצר, למה? היא אומרת כן, יש לחלק בין תרומה לבין קניין. זה מה שהיא למעשה אומרת, שבתרומה זה דין מיוחד, וייאוש נמצא יחד עם תרומה, כי בשניהם זה התרצות. אבל תוספות על אותה סוגיה שואל בצדק, ואם תאמר, אם נמצאו יפות מהתרומות, אתה מוקל הדשב ישליח, ואם תאמר, אם כן, מייקה אמר שלא ברשות? יש לומר דרק אמר, מה שתורם מן היפה שלא ברשות וכו'. הרי לכאורה, אנחנו רואים בסוגיה בבעל מציע, שכן מדמים את זה. תוספות לא מקשה מספיק, יש את מרי בריסק. בא תוספות, ישנים, באותיות מוציא עיניים שם, ואומר שלרבה לא צריך שליח, כי הוא שלא מדעת ויוש. הרי לכאורה, מה זה לא צריך שליח לרבה? תוספות אומר ששם היה שהוא מינה אותו בתור שליח, אבל זה דוח הגדול להכניס שליח. אז הוא אומר שבאמת לאביי צריך, ולרבה לא צריך, אבל ריבונו של עולם, זה הורס את כל, את כל התיאוריה שלנו, שביחס למשהו אקטיבי, ביחס למקנה, צריך. אבל לא רק זה הורס, כל הסיפור של מרי בריסה קורס. והפתרון לזה, מוריי ורבותיי, הוא פתרון פשוט. ולדעתי, אפשר להבין את השח, אף על פי שזה נגד פשט הסוגיה, ואני אסביר מה אני חושב. ישנם שני סוגי קניינים. יש קניינים של מקנה אקטיבי, ויש קניינים של מקנה שהוא התרצות. ואסביר את דבריי. שאני מוכר בחנות. ברור שאני המקנה. אני מוכר את הרכב שלי. ברור שאני המקנה, זה לא רק התרצות, לא היה ולא נברא. אבל שמישהו בא אליי הביתה, ואוכל על שולחני, האם זה מקנה או התרצות? כל קניין מורכב משלושה שלבים, ממקנה, קונה והפעולה בתווך. כל קניין. יש קניינים שהמקנה הוא דומיננטי. יש קניינים שהקונה הוא דומיננטי. אני רוצה להוסיף יותר מזה. יש סוגי קניין שהקונה הוא דומיננטי, כמו משיכה. יש סוגי קניין שהמקנה הוא דומיננטי, כמו מסירה. יש כל מיני סוגי קניינים. לדוגמה, בקניין אישה, באמת צריך לשאול מי הוא הדומיננטי. הרן סובר שהקונה הוא הדומיננטי. הרשב"א לפי דל הבנתי מבין שהאישה היא הדומיננטית. בכל קניין צריך לבוא ולשאול. בסיפור של מרי בריסק, מדובר באכילה של אורח. באכילה של אורח, לדעתי, מספיק התרצות. מעצם העובדה שהכנסתי אותו לביתי, אז לא מדובר פה על קניין, מדובר פה על התרצות. זה מה שעומד מאחורי השח שחולק על תוספות.
השער הזה קשה כי הוא לא פשט דברי הגמרא עם הסיפור של מרי בריסק. אין לי תשובה מה יעשה השער עם פשט הסוגיה. השער הזה תמוע, הוא לא תמוע מצד הסברה, הוא תמוע מצד הזה, הוא תמוע מצד הסוגיה, לא מצד הסברה, מצד הסברה הוא אומר, אומר דברי אלוקים חיים. גם הקצות שלא נתתי לכם, כי זה נושא שקשור לקניינים ולא רציתי סתם שתעברו על אלף דברים, גם הקצות הבין שיש קניין שבו מספיק התרצות. ולכן אין לנו באמת קושייה מהסיפור של מרי בריסק. אין לנו באמת קושייה מהסיפור של מרי בריסק. אני אפילו חושב יותר מזה. שאדם בא לאכול על שולחני, האם אני מקנה לו את האוכל, או שהוא אוכל את האוכל שלי? בהבנה פשוטה הוא אוכל את האוכל שלי. ונפקמין, אנחנו נמצאים ערב פורים, האם הביינישים הקמצנים יכולים להשתמש במשלוח מנות שכל אחד ייתן את המנה שלו לחבר שלו? אני אישית לא אוהב את זה, כי אני חושב שאדם בישיבה הוא לא אוכל במסעדה. הוא אוכל את האוכל של הישיבה, כי הישיבה נותנת לו לאכול את האוכל של הישיבה. זה לא מעשה קניין, וזה נפקמין הגדולה לפסח. בפסח יש דין שהמצה צריכה להיות לכם. האם צריך שהאורח שלי יעשה מעשה קניין במצה לפני הארוחה? או שעצם העובדה שהזמנתי אותו, יש פה התרצות שהוא יקנה את המצה. שאלה אם כאשר בן אדם הולך ואוכל אצלי על שולחני, הוא אוכל את האוכל שלי כי אני נותן לו לאכול את האוכל שלי, ולכן זה לא מייסה גזל, אולי הוא קונה את זה בפה, אני לא יודע, או שלא, זה שאני מרשה לו לאכול, זה אומר שכרגע הוא קנה את האוכל. כך או כך, ברור שהקושיה הזאת של רי הזקן, שלכאורה, שאין צורך דעת מקנה, לכאורה פשט הדברים, שאומר שלרב לא צריך שליח, איך זה יכול להיות הרי זה מקנה? אני חושב שהביטוי של רב שמעון שבמקנה ייאוש שלא מדעת לא יועיל, זה נכון במקנה אקטיבי. לא כל מקרה הוא מקנה אקטיבי. יש מקנה שהוא התרצות ויש מקנה שהוא לא התרצות. בואו רגע נסכם מה שיש עד כאן ונמשיך. אני ניסיתי להסביר מהי מחלוקת אביי ורבא. ניסיתי להסביר את זה על ידי כלי מאוד ברור, בדקתי את התחומים שבהם נחלקו. מכיוון שהם רחבים מעבר לייאוש שלא מדעת, אמרנו צריך לדבר פה על מושגים אחרים. והבאנו עוד שאלה שעוד לא פתרנו אותה, מדוע זה לא זהה לסוגיית ברירה או לסוגיית כל הראוי להיזרק או לסוגיית זכין. מדוע זה לא זהה? התשובה שלנו, מה שורש מחלוקת אביי ורבא? שורש המחלוקת האם ייאוש זה פעולה או שייאוש זה התרצות. זה בשלב א' הסברתי, רבנו חלק עליי, מיד אני אגיד את מה שהוא אמר כי אני מסכים איתו. האם זה ייאוש או התרצות? עצם היסוד הזה של ההתרצות, שרב שמעון ותלמידיו הגדירו את זה ואני שמח על הזיקוק הגדול שיש בדבר הזה, מוביל אותנו לכל מקום לדיון על ריצוי או פעולה. בפעולה זה לא מועיל, בהתרצות זה מועיל. הסוגיה שישיב הביא בקידושין היא מדהימה. רב פאפה אומר זה לא מועיל לשמה ושלא מדעתה כי צריך דעת מקנה. זה בדיוק על פי אותם המושגים. רב הסובר אחרת. אמרתי ששם זה דיון על שטר, הדיון שלנו זה לא על קידושין, לכן אני כרגע לא מעריך בגדר שטר בקידושין ובגדר מעשה הקנה. עוד שלב, סוגיית יש ברירה ואין ברירה. סוגיית יש ברירה ואין ברירה זה באמת איגלי מילטה. אם אני אומר שפה זה שאלה של ייאוש בכוח, זה לא איגלי מילטה, מכיוון שזה לא איגלי מילטה, אין בכלל דיון. אבל אני צריך להיות ישר, שבסוגיית בחיותן, הגמרא משתמשת באיגלי מילטה. וזה נקודת תורפה לכל ההסבר של רב שמעון ושלי בכל הסיפור הזה, שמדובר על בכוח ולא על בכוח. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד דבר. נתתי לפני 36 שנים שיעור על כל הראוי להיזרק כזרוק דמי. ואז אמרתי את החידוש הזה לידידי רב יוסף סולובייצ'יק, הבן של רב אהרון סולובייצ'יק. הוא אמר לי את זה, אמר אבא שלי, או דוד שלי, לא זוכר מי. ומאוד כעסתי עליו, אמרתי לו את זה, אני אמרתי, תעזור אותי מאבא שלך ודוד שלך.
אבל אני שמח שאמרו את זה עוד, ולכן אני... אז, סליחה. בסוגיה של כל הראוי להיזרק, אין לי זמן להאריך בזה. אבל אני שאלתי אתכם הרבה שאלות. ברור לי בעליל שכל הראוי להיזרק כזרוק דמי נאמר על מקרים מאוד מצומצמים שדומים באמת לדברים שצריך דעת שמגדירה את הדבר בעתיד. ולכן, אם אני צודק במה שאני אומר, שזה רק איזה מין מציאות להסיר איזשהו דבר, להסיר איזשהו דבר על מנת להגדיר את זה לגבי תומת אוכלין, המקור זה תוספת באוקצין, אז לכאורה זה דומה מאוד לייאוש שלא מדעת. אבל אני רוצה להוסיף למה שרב אמנון אמר, כי זה מאוד מאוד חשוב, אין לנו הרבה זמן. אני חושב שמה שאמרתי, שאביי סובר שצריך ייאוש בפועל, וזה כמו רש"י, אני לא חושב שזה נכון. מדוע? כי רש"י לא אמר שצריך ייאוש בפועל. לא היה ולא נברא. רש"י לא אמר שצריך ייאוש בפועל. מה רש"י אמר? שמעשה הייאוש, התוצאה שלו זה הפקר. זה אומר שגם לרש"י מספיק התרצות. השאלה מה ההתרצות עושה ביחס לחפץ. על זה יש מחלוקת רש"י ותוספות. ולכן בוודאי ובוודאי רש"י לא סבר שבזה נחלקו אביי ורבא בעצם הדבר שלו. הוא אמר את מה שאמר בין על אביי ובין על רבא. גם אביי ורבא, לעניות דעתי, ההסבר הנכון, האם ייאוש בכוח הוא ייאוש, או שייאוש בכוח הוא לא ייאוש. הנה, פה אני כתבתי, אחרי שזה, שזה לכאורה מחלוקת רש"י ותוספות. אבל יש ראיה מוחצת לסתור את הדרך שלי. מה הראיה? בתרומה. בתרומה לא מדובר בדבר שמקביל לייאוש. ובתרומה יש צורך רק בהסכמה, ולא בפועל. זה אומר שאי אפשר להסביר שאביי סובר שצריך מעשה אקטיבי. המחלוקת שלהם, האם בדבר שצריך התרצות מספיק או לא, זו המחלוקת ביניהם. אי אפשר להסביר את הסוגיה האחרת, זה דבר שהוא בלתי אפשרי.